ערב טוב ושבת שלום לכם, וברוכים הבאים לאולפן שישי. אתמול צוין יום איכות הסביבה הבינלאומי. הדבר הוביל למספר הפגנות וביניהן דאגת הקהילה והכחדת סוסוני הים בסנגל. בשעות האחרונות הותר לפרסום כי המחאה הצליחה ולסוסוני הים שלום. וכעת נעבור לכתבת המגזין המרכזית של הערב, סיפורם של שיילי ורון. הם היו שני תלמידים באותה כיתה כשהכירו לראשונה בתיכון אלון שברמת השרון. רק אחרי שסיימו את הלימודים והתגייסו לצבא, נפל האסימון והם החליטו להיות יחד. לקראת החתונה הקרבה יצאנו לתחקיר מקיף דרך סיפורי המשפחה והחברים. כתבתה של שוגי הרצברג סגל. אז אני ממש כאן בבית ילדותה של הכלה. בואו תצטרפו אליי, ממש תיקחו את המצלמה. שלום. שלום. ממש פה הכל התחיל, אתם יכולים לראות את המיטה. יש פה גם כמה תמונות, אפשר ללכת ולראות גם אותם. אתם יכולים לראות... חבר'ה, זה היה החדר שלי, רק כשאני עזבתי זה הפך להיות החדר שלה, השתלטה עליו, החדר שלה היה שם. חכו את הכל, פה זה קרה, זה החדר של שיילי, פה היא נולדה. אתם יכולים לראות גם את מיטת היחיד שעדיין חוזרת וגם התמונה המהממת הזאת שבה רואים את שיילי ואת שני אחיה. תראו את צביצה בצו, שאתם יכולים לראות שהוא כאן יחד איתי אגב. הרבה מהדברים שקרו פה השליחו על האישיות ועיצבו אותה עם הזמן. הפתעתם כשהוא הציע לה נישואים? לא, ממש לא. קודם כל, לפני שנה שקיבלו את שולי, התקשרו עליי בווידאו, והייתי בטוחה ש... אומרת לי, אודי, יש משהו חשוב, אודי. אני לוקחת את הטלפון, היד רון, מורידה את הטלפון, ואני בטוחה שנראה איזה טבעת יפה. מה היא מראה לי? כלבה. אמרתי, יופי שיילי, מזל טוב. היא תמיד ידעה מה היא רוצה. שאלו אותה פעם, מה אמא עושה? אז היא אמרה, אמא פסיכולוגית. היא הייתה בת 4? שאלו אותה, מה אבא עושה? אז היא אמרה, מה שאני אומרת לו. יש איזה משהו, עובדה כזאת מעניינת על שיילי שאף אחד לא יודע ורק האחים שלה יודעים? שיילי ראפרית, תראה את כל השנים של שב"כ סמך. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, אתם מאזינים לאיך ששב"כ סמך ופיצ'י מגיעים מלא, איזה איחוד, איזה חיי זה. זוכרת שהכרנו כולנו בחטיבה. השם שלנו היה? כן, היינו מותג, אין אחד שלא הכיר אותנו. אני הכרתי את שיילי קודם. מעון. במעון. חלקתם לול. לכם ששיילי מאוד אהבה שרקנים, היא הייתה תמיד מביאה אותם הביתה, מהגן, פינת ליטוף, אמא שלה זוכרת אלם, שאני דרך אגב מכירה את רון מהגן. כאילו את היית שיילי מהגן, אני הייתי מאוד בגן. צריכה להיות בצד של רון בכלל. כן, הזמינו אותי לסרטון הלא נכון. אני בכלל הכרתי אותה מיונים למגמת תיאטרון בקלמן. שיילי הייתה במגמת תיאטרון בחטיבה. צריך לבדוק את זה בספר מחזור, זה לא נראה לי. איך הם הכירו? זה היה בכיפור. הלכנו, לדעתי ישבנו פה בבית, כאילו שיחקנו כזה מונופול, ואז הלכנו כרגיל לבאת הביתה. מהלידה היא ידעה שהיא תתחתן עם רון, אז היא ניסתה כמה עד שהיא הגיעה לרון היא הכינה מהרון הטוב לטוב יותר. הם היו ביחד בכיתה. אני, רון ושיילי בתיכון היינו באותה כיתה. אני ורון חלקנו שולחן. לא חשדת. כאן ממש ניתן לראות שממש פה מרדכי 5 הייתה הנשיקה הראשונה. בעצם אני חושבת שיכול להיות שזה היה ממש כאן. יכול להיות שבעצם פה. בגיל כזה שעדיף שההורים לא יראו. פה. זה היה ממש פה. ממש כאן. זה היה כאן, בנקודה הרומנטית הזאת. וממש החזיקו אחת בשנייה. שיילי ככה לצפות אותו ו... זכינו לקבל הצצה נדירה על הישיבה השבועית של הפרלמנט של רון. זה נקרא רוקבול, זה שילוב של כדורסל, היאבקות ורוגבי. תראה איזה מכות, איזה אלימות. זה לא היה תופס בארץ, זה היה תופס בארץ. איך הוא נוטף אותו? זה אוכל אותם, תראה איזה מכות, איזה... אתה יודע, זה גם ויראלי, זה רץ ברשת. תראה כמה לקי, היסטרי, תראה, מרים גביע, מבסוטים. תראה איך הוא דוחף אותו שם, בלי קשר למציאות בכלל. איך הוא רץ? זה משחק משנה מציאות. אומר לך דוגרי, נראה לי חרא של משחק. רק אומר את זה כי אתה תהיה אפס. אפס אתה תהיה את זה. זה משחק לאנשים עם יכולות אתלטיות, גבוהים, יש להם יכולת לרוץ למרחקים ארוכים, קצרים, בינוניים. זה המשחק שהכי מתאים להם. אתה יודע מי יכול להיות טוב בזה? מי?
ירון סגל. בטח. אני זוכר, עוד שהוא היה בן 6, רץ לי 100 מטר ב-4.72 שניות. אני זוכר שהוא היה בן 15, הביאו את הכרטיס שחקן שלו מהרצליה לרמת שרון. אתה יודע איזה מהומות היו ברחובות? זה היה פה בלגן. זה היה בכלל מרעננה. לא, ברעננה רצו לפסול אותו, אמרו שהוא חריג גיל. לא רצו שישתתף. הבן אדם היה אצן. אצן. עד הפציעה. נכון, עד הפציעה. המים בבית, גמרו אותו. המים בברך עשו לו את המיניסקוס, כל הבלגן. היום הוא אלוף בית גיל הזהב והליכונים למרחק. אתה זוכר שהוא ניגן על תופים? בטח. באותה תקופה היה לו הגיל באוזן, תספורת אימו, ולוק של אחד שנועל את הדלת כל היום בבית, ולא כי הוא גילה מה זה האינטרנט. בגיל 14 ורבע, הבן אדם ניגן עם הדג נחש בזאפה שוני. עזוב שזה היה פלייבק, כן? אבל הוא היה תותח. הוא היה יוצר, אומן. אמן, אבבי שותקת. עזבו שטויות. הוא הזמין אתכם לחתונה? לא נכון, מתי? מה? הוא שלח לי הזמנה ב-SMS. לי הוא הביא ביד. לא נכון. פגשתי אותו פה בגולפיטק, הוא וארוסתו שתחיה, שניהם ביחד באו והביאו לי ביד. שתיבדל לחיים ארוכים. פה ממש קרוב, לקחו אותי הצידה, הסתכלו לי בעיניים, כמו שאני אוהב, הביאו לי ביד. אל תדע, גם לך הוא יביא ביד, אולי הוא ברופא שיניים, אולי שוגי אכלה את ההזמנה, אבל הוא יביא לך ביד בסוף. למה? כמה זמן הם ביחד? 4, 5 שנים. בשנים של כלב אולי. הם 7, 8 לפחות. לא, הם 9 שנים, הוא אומר לך, on the spot, את הילד שלי הייתי שם על זה. אתם זוכרים בכלל איך הם הכירו? אני זוכר איך הם הכירו. הגענו לבית המשפחה של החתן. הכל בסדר. רון נולד בניו יורק. מגיל 0 כבר היה איתנו בכל המסעדות במנהטן. צעדיות גידלו אותו בכל המסעדות. עוד אז הוא כבר היה פודי לגמרי. לפני שהמציאו את המושג פודי, הוא כבר היה פודי. מי שגידלה אותו היא ג'ואנה, המפורסמת פולניה אמיתית. הייתה המטפלת שלו בעצם מגיל 0. ורון דיבר פולנית. ג'ואנה איג'רמה דה פארקו. אני רוצה ללכת לפארק. כשהייתי נוסע איתו במוניות במנהטן, הייתי מראה לו סמלים של מכוניות. היה יודע כל מכונית לפי הסמל. הוא הכיר את בחירת ליבו? נכון. לדעתי זה היה פה לבר השכונתי. סוקו. אז הכל התחיל. דייקת. מאז עד היום, כמה שנים זה? 8 שנים. מאותו רגע, שיילי חלק מהמשפחה, ונוספה גם שוגי, היא הנכדה שלנו כרגע. נכון. טיול אחרי צבא. ורון שם גם היה לו... נכון, היה לו את הדאגי פיפר. כבר אז הבנתי שזה היה כל כך טובות, שאין לי מה לדאוג. לקחה אותו לבית חולים, ממש תפסה שם פיקוד בלתי רגיל, וכל הכבוד לה. רון המלך, הוא לי חבר, הוא לי חידה. רון המלך, הוא מתחתן עם האישה. רון המלך, הוא לי חבר, הוא לי חידה. רון המלך, הוא מתחתן עם האישה. איפה זה פה קו 11? נראה לי ליד ה-24. ליד ה-24, בוא. שיילי ורון היקרים, מזל טוב, אוהבים אתכם, מאחלים לכם את הכי טוב שבעולם, ילדים בעזרת השם ליד שוגי הכלבה. מזל טוב, גם לשי. לי, עם מכה. מזל טוב עד 120. מה עם בן זכר אבל שיביאו? עם בן זכר מחכים לפרי בזניכם. אמן. המון מזל טוב. Take good care of each other. שיהנו אחד מהשני ומהחיים, שיהיה להם טוב ביחד. תהנו מכל רגע, תמיד ידעו לאחל לך את השנייה, ושתמיד יהיו מאושרים. אושר, אהבה ותעשה מה ששאלה. כן, מכיוון שהם מאוד מאוד דומים. למישור המאוד פדסיה,
לקחת דברים בפרופורציות. רק אהבה. Peace and love. אוהבים אתכם. חיכינו. זה לא הגיע, ממש שמחים שבסוף זה קרה. יאללה, מתרגשים על זה. מזל טוב, אוהבות אתכם! אלי ורון הם הזוג הכי ותיק בחבורה. הכי ותיק בחבורה. הם לימדו אותנו כל מה שאנחנו יודעים. לא ידענו כלום לפני זה. באמת הלכתי עם פנקס ורשמתי הכל. גוזי ואפרוח, קוראים להם גוזי ואפרוח. מי זה גוזי וזה אפרוח? רוצים לאחל לכם המון מזל טוב. מלא ילדים. שמחים ומאושרים שלכם. והם מחכים לכם. תבואו לסטייט. מחכים לכם בסטייט. You want to wish something in Hebrew for them? I don't know if I'm so skilled yet. אני אני אוהבת אוהבת אתכם. אתכם. אני אוהבת אתכם. נייס. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב רון ושיילי. We love you. We love you. אני לא צריך הזמנה, כל כך הרבה שנים חיכה לזאת הנכונה.